היי, רציתי להמליץ על קורס של נדל"ן ובניין. אז ממה אני אתחיל? בוא נתחיל מהתכנים. תכנים באמת מקיפים הכל, מאלף ועד תף, יש שם פליפים ונדל"ן מניב ועבודה עם הולסלרים וחקר שוק כמובן, עבודה עם קבלנים, הם באמת לוקחים את כל מה שצריך כדי להתחיל ולעבוד בנדל"ן בארצות הברית. ועצם קורס מבוא. קורס בסיסי, שמשם אתם לוקחים, לומדים מה שאתם צריך ופשוט קופצים למים. ומה שאין לכם בקורס או לא היה ברור או שאתם רוצים לשאול או נתקלים בבעיה, יש את הקבוצת פייסבוק הסגורה שאני אישית שאלתי שם מלא שאלות והם ענו לי מאוד מהר בפירוט, גם אור וגם יני וגם ליאור, כל אחד ענה לי מהידע שלו ומהניסיון שלו, שזה גם הועיל לי מאוד. ויותר מזה, אני הצגתי גם ליני בפרטי שאלות, הוא גם ענה לי מאוד מאוד מהר וממש כל מה שהייתי צריכה עד שהבנתי, ואפילו לקח את השאלה שלי וללייב בקבוצה כדי שכולם ייהנו וכולם ילמדו. אז אני מאוד מאוד ממליצה, והמחיר שלו באמת גרושים ביחס למחירים בשוק, אז מומלץ ביותר, ויאללה לכו על זה. Bye-bye.